אין לילדים, אין כלום לילדים. חיות בכבישים יש להם מים לשתות. אנחנו בן אדם, אין לנו מים לשתות. יברככם השם מציון, וראו בטוב ירושלים כל ימי חייכם. עזבו אותנו, מספיק שקר וכזב בעיניים. העיר שחוברה לה יחדיו חגגה החודש 41 שנות איחוד. האירועים סחפו והסעירו רבים מתושביה. אפילו ראשי המשק והכלכלה זכו לחגיגה מיוחדת משלהם. ואנחנו הצטרפנו אליהם, היינו שם איתם יחד כדי לשמוח. אבל גם היינו בצד השני, המזרחי. כל השכונה עם אותו סיפור? אותו ציבור, כל השכונות. אין להם מים. נעלה למעלה לגג, נראה לכם איך מלאים מים. זה הסינור. כן. זה לוקחים מן השכן למעלה מים, מעלים את זה לגג. רגע. תאי אשרף, סלק אל-ברביז', אשרף. אנחנו על אחד הגגות של שכונת הטור, אחת השכונות היפות במזרח ירושלים, שאפילו הזנחה קשה של שנים לא הצליחה לקלקל. גם כאן אין תשתיות, אין כבישים, אין רחובות, אין פינוי סדיר של אשפה. אבל כאן גם אין את הדבר שחשבנו שהוא הבסיסי ביותר, מים בברז. זה השכן למעלה? השכן למעלה הוא... והוא מחובר באופן חוקי? כן, הוא מחובר חוקי ויש לו שעון. אנחנו לוקחים ממנו מים ומשלמים לו כסף. מחמוד! תפתח الماء يا محمود! במזרח ירושלים חיים כ250,000 בני אדם. הם תושבים בישראל, סופחו אליה כבר לפני 4 עשורים, מחזיקים בתעודות זהות. ובכל זאת, על פי האגודה לזכויות האזרח, למחצית מן המשפחות, כ130,000 בני אדם, אין חיבור למים. פעם בשבוע אני הולך לשכנים, מבקש מים, נותנים לנו במחלים. ממלאים, וזה יישאר לנו שבוע. זה אומרים לכם זה שבוע, זהו. לא נותנים לכם יותר. כמה זה עולה לך למלא את המחל? בערך יעלה לי 300 שקל. לשבוע למלא את כל המחל? אני מתקלח בכסף, לא במים. בערך לוקח 100 שקל ב3-4 ימים. גומרים, לוקחים עוד פעם. זה המון כסף למים. מים, הרבה כסף משלמים מים. משתמשים לאט לאט במים. شوي بنستعمل يعني المي اللي عندي بستعملها شوي مرات مي صحيه هي بنشرب يعني للشرب مش تأناني هيك يوم بحياتكم؟ كل يوم هيك نفس الشيء يعني الخزين انت شايف المنزل كيف مليان. מתי הם מתקלחים? פעם בשבוע. פעם בשבוע ילדים מתקלחים? פעם בשבוע. מבט אחד במים מסביר את הכל. זה המים. זה מים לכלוך, זה משהו שותים המים. זה לא נראה טוב. מים לכלוך, זה ככה. כל הזמן אני הילדים שלי לבית חולים. אומר לי רופא, זה וירוס. תנקה המים, מים שלך, יש לך בעיה עם המים. אבל אל תטעו לרגע, זה לא שעיריית ירושלים מתעלמת מהם או שאינה מכירה בהם. אותם תושבים שלא מקבלים מים, כן משלמים ארנונה. אלפי שקלים בשנה כל אחד מהם משלם לעירייה, ואת הכסף כמובן היא לוקחת. האירוע המפואר שפתח את חגיגות איחוד העיר התקיים במגדל דוד, בדיוק במקום בו עובר הקו בין העיר המזרחית למערבית. וזה הקו של האיחוד שלא קרה. בדיוק כאן, על התפר הזה, נעצר הפיתוח, נעצר התכנון. כל מה שתורמים אנשי הקהילה וראשי המשק לעיר הזאת, נעצר כאן, בקו הזה. חבר'ה, בבקשה. אתם מזהים את כל האנשים? אז חשבנו שכאן זו גם הזדמנות מצוינת להבין מראש העיר למה זה קורה. אני לא מבינה למה היום יש אלפי משפחות, עשרות אלפי משפחות, שמשלמות ארנונה לעירייה ולא מקבלות מים. זה נראה לי, אתה יודע. אין משפחה בירושלים שלא מחוברת למים. אין קשר, זה לא נכון, אין דבר כזה. טוב, אז זה התחיל בהכחשה, אבל אחר כך קיבלנו גם הסבר אנתרופולוגי. לא, יש לך טעות, את לא מבינה. הערבים... כן. מטבעם, זה שאלה של מנטליות. התל אביבית, זה קורה. זה שאלה של מנטליות. הערבים לא מוכנים להיות מחוברים לצינור עצמו. הם רוצים להיות מחוברים כשהם יודעים, גם יש להם גם איזה עניין שהמים יהיו קרים עם האוויר וכו' וכו',
הצירקולציה של האוויר, וגם הם אומרים אנחנו רוצים להיות בטוחים שיש לנו כמות של מים, שפתאום מישהו לא ינתק אותנו. בירושלים